ברכות מוריי ורבותיי, קהל קדוש. אנחנו עכשיו חודש טוב. חודש טוב לכם, חודש טוב לעם ישראל כולו. חודש טוב לחיילי צה"ל שנלחמים עכשיו בעזה. יש שאלה אם באמת מותר לשמוח שאויבינו נופלים. אז כתוב בגמרא במסכת ברכות על ברכי נפשי. אני חמישה ברכי נפשי, שאמר דוד המלך כנגד מי אמרם. אחד מהם הוא כותב, ראה במפלתם של רשעים ואמר שירה. יש צורך לומר שירה לקדוש ברוך הוא כשרואים במפלתם של רשעים. השירה היא לא רק על... השירה היא לא רק על זה שעם ישראל ניצל, אל עצם העובדה שהרשעים מקבלים מכה ונשברה זרועם של רשעים, זו סיבה להגיד שירה. אז לכן הגמרא אומרת על דוד המלך, ראה מפלתם של רשעים ואמר שירה. אנחנו רוצים לומר ביום הזה שירה לקדוש ברוך הוא. יש לנו על הרבה דברים לומר שירה מהחודש האחרון. וואה. יש לנו הרבה דברים. יש לנו קודם כל על המכות שקיבלו אלה שבצפון. לא ידעו מאיפה זה בא להם ואיך זה בא להם. וקיבלו את המכה, חרבם תבוא בליבם כפשוטו. הרב, זה היה פסוק שהרב תמיד היה רגיל לומר אותו. כן, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תישברנה ולא תעשנה ידיהם תושייה. כך הרב היה אומר תמיד, וזה מה שקרה להם. מה שהם יראו, נשברה קשתותם. לא הלך, משום מה הטילים לא עברו את הגבול. ואחר כך, מה שהם הכינו לנו, בא אחד על השני והתפוצץ להם בעיניים. היא רצון שהקדוש ברוך הוא שאנחנו מודים לו. אלף אלפי הודעות, אילו אפילו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גליו, ושפתותינו שמח כבר חבר הקיא, אנחנו רק על זה לבד צריכים לשיר כל החיים שלנו. אנחנו בצפת עוד זוכרים, לפני 12 שנה, מלחמת לבנון השנייה, שירו לנו 460 טילים. ובניסי ניסים יצאנו רק בנזק חומרי מהם. ועכשיו הרשעים האלה שוב חושבים עלינו רעה. והקדוש ברוך הוא ממש עושה איתנו חסדים, אז אנחנו צריכים לומר שירה. עוד הרבה דברים יש לומר שירה, אבל אחד מהם זה שטראמפ העביר את השגרירות לירושלים, נשיא ארצות הברית. יש אומרים, מה אכפת לי הגוי הזה, מה יעשה פתאום השגרירות בתל אביב, שגרירות בירושלים. אז ובכן, צריך זהירות קצת בעניין הזה. צריך זהירות בעניין הזה, מכיוון שבאמת, יש לנו הרבה פסוקים בדברי נביאים, שמדברים דווקא על אומות העולם. יש קודם כל פסוק שכולם מכירים, זה ישעיהו סמך ב', פרק שלם שמדבר על הכרת אומות העולם במלכות השם. שם תגידו, טוב, מלכות השם זה משהו אחד, שגרירות זה משהו אחר. לא. הנבואות אומרות שמלכות השם על העולם כולו מתבצע דרך ירושלים. ימלוך השם לעולם, איפה? אלוהייך ציון. כן? ותמלוך אתה השם מהרה על כל מעשיך, איפה? בהר ציון משכן כבודך, ובירושלים עיר מקדשך. המקום שממנו הם, הקדוש ברוך הוא מולך על אומות עולם, זה דרך ירושלים. עכשיו, הם אומרים מפורש, אנחנו מעלים את השגרירות לירושלים, כי כך כתוב בנביא. כי אנחנו מקבלים את ההחלטה של הקדוש ברוך הוא. נוזה המלכות. אולי לא בשיאה, אבל ודאי בהתחלתה. וכך אומר הנביא, למען ציון לא יחשה, ולמען ירושלים לא אשקוט. כך אומר הנביא, עד יצא כנוגה צדקה. יגידו, אתם צודקים. אתם לא רשעים, אתם לא גנבים, אתם לא גזלנים. לא אומרים ליסטים אתם. נגמר הדיבור על ליסטים אתם. חלס, כמה אפשר לשמוע ליסטים אתם? וישועתה כלפיד יבער. למה כלפיד יבער? כי הקדוש ברוך הוא אומר שירושלים תהיה עם ענני כבוד. ואני אהיה לה חומת
אש סביב, ולכבוד יהיה בתוכה. כבוד של ירושלים זה כבוד של הקדוש ברוך הוא. ירושלים ערים סביב לה, והשם סביב לעמו מעתה ועד עולם. ואני אהיה לחומת אש סביב. וראו גויים צדקך, וכל מלכים כבודך, וקורא לך שם חדש אשר פי השם יקבנו. והיית עתר, מה זה השם החדש? איזה שם חדש השם יקרא לירושלים? מה השם? אז הוא אומר, לא יקרא לך עוד עזובה, ירושלים לא תהיה איש עיר, עיר עזובה, נטושה, מלוכלכת, כמו שהייתה לפני 150 שנה. ולארצך לא יאמר עוד שממה כמו שהיה, כי לך יקרא חפציבה. אז זה השם החדש של ירושלים. איך הוא? חפציבה. לא חברת בנייה, שזה גם טוב. זה השם של... חפציבה. ובסוף הפרק כתוב, וקראו להם עם הקודש, לעם ישראל יקראו שם חדש. איך יקראו להם? עם הקודש. גאולי השם. ולך, ירושלים, יקרא דרושה. עיר לא נעזבה. זה מה שגורם לאומות העולם, להגיד, ראו גויים צדקך. אבל מורי ורבותיי, יש עוד 11 מזמורים. בספר תהילים, פלאיים, פלאיים, שחכמנו תקנו לנו לחזור עליהם הרבה פעמים, כן? זה לא 10 הפרקים של רב נחמן, שזה גם ספרים פרקים חשובים, אלא 11 פרקים של משה רבנו. יש למשה רבנו 11 פרקים בתהילים, מפרק צדיק עד פרק קוף, מתחילים בתפילה למשה. תראו שהמרש"י אומר, אלה 11 מזמורים שאמר אותם משה רבנו, וחזר עליהם דוד המלך, ונכתבו בספר תהילים. אנחנו אומרים, את 6 מהם, אומרים בקבלת שבת, חלק המנהגים, מי לכו נרננה, עד מזמור התודה, זה מצדיק ה', צדיק ו', צדיק ז', צדיק ח', צדיק ת' וק', כן? אלה המזמורים שהם, תפתחו, אם יש לכם סידור מותחת היד, תפתחו ותסתכלו. או תפתחו תהילים, פרק צדיק ה', או תפתחו סידור בלכו נרננה. ותראו שמי צדיק ה', כל הפרקים מדברים על מלכות השם על העולם. צדיק ה' מדבר על לכו נרננה להשם, נריע לצור ישענו. למה, מה הפסוק אומר? כי אל גדול אלוהים, אל גדול השם, הוא מלך גדול על כל אלוהים. לכן לכו נרננה. גם מזמור צדיק ו' בכלל. מזמור צדיק ו' אומר, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. נמצא בדירה על המדף. שירו להשם כל הארץ. לא רק כל הארץ, כל העולם כולו ישיר להשם, אלא ישמחו השמיים, תגל הארץ, עיר עם הים ומלואו. זאת אומרת, מלכות השם אפילו על הדומם ועל הצומח, גם מזמור צדיק ז'. מתחיל בשירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. גם זה מדבר. לא רק על עם ישראל, ונברחו בך כל משפחות האדמה. לא יקרא לך אברהם, כי אם אברהם והיית אב המון גויים. לא יקרא שמה, שמה שרי, כי אם שרי יהיה שמה. לא שרי לאומותה, אלא שרה לכל העולם. במה זה מתבטא? בזה. אז גם מזמור צדיק זין, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, הגידו השמיים צדקו, ראו כל העמים כבודו. יבושו כל עבדי פסל המתעללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח ציון, כי שם מלכות השם. אמרנו מקודם, מלכות השם על העולם בציון ובירושלים. גם צדיק חץ זה ככה. מזמור, שירו להשם שיר חדש, אריאו להשם כל הארץ. פיצחו, רענו וזמרו. וגם מזמור צדיק ט' אותו דבר. השם הלך, הרגזו עמים, אלה שיש, גם כשיש גאולה, יש כאלה שבעד, יש כאלה שמתרגזים. אז גם זה כנראה, השם בציון גדול, ורמו על כל העמים.
וגם מזמור הקוף. קוף, אתה לא צריך אפילו לפרש. כל המזמור כולו מדבר. זה המזמור שאנחנו אומרים אותו כל בוקר בתפילה. מזמור לתודה, שכתוב בשולחן ערוך, צריך לומר אותו בשמחה. נכון? מה כתוב שם? הריעו להשם כל הארץ. כל העולם. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו בננה, דעו כי השם הוא אלוקים. הוא עשנו, בואו שעריו ותודה, בואו לבית המקדש, חצרותיו ותילה, הודו לו, ברכו שמו. זאת אומרת, המזמורים האלה, ששת המזמורים האלה שאומרים אותם בקבלת שבת בחלק מהמקומות, כולם עסוקים במלכות השם. איש לא נהדר, כולם. מה פירוש? שאומות העולם מכירים שהשם הוא אלוקים. גם חמשת המזמורים הראשונים עוסקים באותו דבר, רק זה יותר בנסתר. המזמור הראשון של תפילה למשה, הוא נראה לכאורה עוסק ב... יום אתמול, כי אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. זאת אומרת שלקדוש ברוך הוא, אתה מודד את העולם ביום, יומיים, אתה יש לך מבט כאילו בן אדם. אבל באמת הקדוש ברוך הוא יש לו מבט על. ואצלו, ההיסטוריה זה באלפי שנים. כך מתחיל משה רבנו את המזמור שלו, ואחר כך מה הוא אומר? הוא מתפלל על הגאולה של עם ישראל, שוב השם עד מתי? וינחם על עבדיך. אתה רוצה להבין מה אומר משה רבנו? יש לו פה אמירה שנאמרת בכל המזמורים, הוא מדבר על גאולתם של ישראל, סבנו בבוקר חסדיך, ונראינה ושמחה בכל ימינו, סמכנו כמות איתנו. שנות, זה התפילה של משה, וגם יושב בסתר אומר, בכל תקופת עד שמגיעה הגאולה, כן? עם ישראל נשמר על ידי הקדוש ברוך הוא. בסתר. אבל הוא מגן עליו. הנה אנחנו רואים את זה. זה פלא שאין כדוגמתו. עברו 1900 שנה, באמצע יש אינקוויזיציה ואנטיוכוס, וכל מיני ארורים ורשעים, שכולם רוצים להשמיד אותנו בכל דור ודור. יש המן. לא בדור, בכל דור ודור קיימים לך אותנו. הנה, איך צלחנו את זה? יושב בסתר עליון. הוא בצורת סתר, הוא שומר על כולנו. וזה המזמור השני. מה אומר הפסוק? אורך ימים אני מסביע את עם ישראל. הרי אמרנו שיום אחד, כיום את אלף שנים בעיניך, כיום אתמול כי יעבור. אומר הקדוש ברוך הוא, כדי שעם ישראל יעבור את כל התקופה הזאת, אורך ימים מסביעו. כדי שיזכיר לראות את ישועתי. אם עם ישראל יחיה אורך ימים, איך הוא יראה את ישועתי? וגם המזמור שאחריו, צדיק ב', מזמור שיר ליום השבת, כולו עוסק בגאולתם של ישראל. למה אומר המזמור הזה? אומר, מי שלא מסתכל, לא רואה, איש בער לא ידע. הוא חסיר לא יבין את זאת, איך השם מנהל את העולם. אבל באמת, כי הנה אויביך השם, כי הנה אויביך יובדו. ראינו את זה, לא? התפרדו כל פועלי אבן, רבים ביניהם. רבים ביניהם, כל פועלי אבן, אלה ואלה, אפילו לא יודע מי נגד מי. ברוך השם שאנחנו לא יודעים. אבל הם אוכלים אחד את השני. ואתה חושב שזה במקרה? אבל זה מה גדלו מעשיך, השם מאוד עמקו מחשבותיך. הוא מלמטה, מעומק, אתה לא מבין איך זה עובד. ופתאום אתה רואה שעם ישראל צומח ומנצח, ואתה בית עיני בשוריי. אני מסתכל, בקמים עליי מראים, תשמע לאוזני, עם ישראל צומח, עמך כולם צדיקים, צדיק התמר יפרח, כארץ בלבון ישגה, זה מה שאנחנו רואים בחוש. וזה הכל הצעת השם הנסתרת. והכל מוביל למלכות השם, כי לא יתוש השם את עמו ונחלתו ליעזור. כל ה-11 מזמורים של דוד המלך אומר בשם משה רבנו, הם מזמורים שעוסקים כולם במלכות השם על עם ישראל. אז שלא נגיד, לא נבוז למשהו. אל תבוז. אל תגיד, טראמפ, מה אכפת לי טראמפ? אין מה אכפת לי. אל תבוז לשום דבר. כל דבר יש לו כבוד. כל דבר יש לו עניין, במיוחד שאנחנו רואים בחוש איך הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים בתקופה האחרונה שאי אפשר להתעלם מזה. זה יותר מהארת פנים, זה פשוט מוציא חלה מן הרתיקה. כמו הקדוש ברוך הוא, אני אעשה לכם שפע, שפע של ברכה. ואנחנו אומרים, ריבונו שאנחנו יודעים, יושב בסתר,
זה אתה. אנחנו יודעים שמי שפה מאוד עמקו מחשבותיך, ואתה מנהל פה את העניינים מאחורי הקלעים, ואנחנו מבינים שאם יש איזה מלחמה בין הרשעים בסוריה, זה אתה. ואם אנחנו רואים היום שקרתו את ה... לא יודע כמה זה עכשיו, לפני שעה 50 ראשים של צפעונים בעזה, זה אתה. ברוך השם, אנחנו לא מתבלבלים. לא... נכון, כתוב בפועל הלבך אל תשמח, אבל שירה אפשר לומר. אנחנו נדבר היום כמה וכמה הלכות שקשורות לשנה שערב שבועות חל בשבת. יש כמה וכמה הלכות חשובות בנושא הזה. נתחיל להזכיר אותם כסדר. הדבר הראשון שכולם צריכים לזכור, כמו שאתם יודעים, אין הרי עירוב תבשילים, לא יתבלבל, זה רק שזה הפוך, כן? שערב חג, שחג הוא בערב שבת, אבל כששבת היא בערב חג, אין עירוב תבשילים, אל תתבלבלו. אבל יש דבר אחד מאוד חשוב, שכולנו מכירים אותו, שאיסור הכנה משבת לחול, זה כולל גם איסור הכנה משבת ליום טוב. אין שום היתר להכין משבת לחג השבועות שום דבר. מה זה אומר? לחתוך סלט בשבת לצורך חג השבועות אסור, אבל אם חותכים בשבת סלט לסעודה שלישית, או חותכים סלט, חלק יאכלו סעודה שלישית, חלק יאכלו אותו בערב, אין בזה בעיה. כל דבר שיכול להיות לשני הצדדים הוא מותר. או למשל, אדם ישן בשבת, גם לצורך עונג שבת, וגם שיהיה לו כוח להיות ער כל הלילה, זה בסדר. או אדם מכין דבר, מכין איזה, לומד משהו לקראת שבועות. זה לא נקרא הכנה משבת לחול או ליום טוב. למה? כי עצם הלימוד בשבת הוא מצווה גדולה. יש למדת הלכות פסח, הלכות ראש השנה, הלכות שבועות, זה בכלל לא משנה. זאת אומרת, כל דבר שהוא גם טוב לשבת, והוא גם טוב לצורך חג השבועות, זה בסדר. אבל כל דבר שהוא רק לצורך חג השבועות, למשל, במוצאי מוצאי שבת, הרי זה סעודת ליל חג, נכון? אם אדם מכין את השולחן בשבת, עם הצלחות והמזלגות והמפיות, לצורך הסעודת החג, הרי הכנת משבת לצורך מוצאי השבת, זה אסור לעשות. לעומת זאת, גמרת סעודה שלישית. ואתה רוצה ששולחן יהיה נקי. זה כבוד שבת. להשאיר שולחן מלוכלך, להגיד, אני לא רוצה, אתה לא מכין לצורך מוצאי שבת. אני רוצה שבשבת שולחן יהיה מכובד. שורה עליו ברכה, שורה עליו שכינה. אני כמה פעמים ראיתי בתי כנסת שאוכלים סעודה שלישית לבית כנסת. אני לא בטוח כמה זה מותר. כי לאכול בבית כנסת זה ספק גדול איך מותר. נגיד שמצאו יותר לאכול בבית כנסת, מגיע, נגמרה הארוחה, מתפעלים ערבית, משאירים את הכל על השולחן. אתה בא לבית כנסת, אתה מריח את את מה שנשאר. אז זו המנגה האחרונה משבת. איפה כבוד בית כנסת? זה כבוד תפילה. בית כנסת זה כמו מקדש מעט. אתה לא מכין את זה לצורך מוצאי שבת. אתה מוכין את זה לצורך השבת עצמה. יש את המנקת השולחן בסיום הארוחה, זה לא הכנה למוצאי השבת. זה כבוד שבת. אז לנקות את השולחן בסיום הארוחה, זה כבוד שבת. אבל להכין צלחות על השולחן, עם המזלגות וסכום וכו', זה כבר הכנה למוצאי השבת. זה לא חלק מכבוד שבת, זה אתה לא יכול בשבת לעשות.
ללמוד הלכות, זה חלק עם כבוד שבת. גם אתה לומד ללכות משבועות, זה כבוד שבת. אבל לעשות פעולה שהיא רק שייכת למוצא שבת, כמו לחתוך סלט, או להוציא מהמקפיא אוכל. זה אסור. אתה מוציא מהמקפיא, לצורך מה אתה מוציא אותו? אתה מוציא את זה מהמקפיא, לצורך מוצא שבת, תוציא את זה בערב שבת. ששבת לא תהיה מכינה לכל, אף על פי שזה מלאכה שאין בה איסור. אבל אם אתה מוציא מהמקפיא, כי אולי תצטרך את זה בשבת, זה מותר. זאת אומרת, אם אתה מוציא מהמקפיא בצהריים, ואתה רוצה חלק לאכול בשנה שלישית, וחלק לאכול בערב, זה בסדר. הכלל ברור, כן? כל דבר שהוא נצרך גם לשבת מותר, מה שהוא לא נצרך לשבת, זה דבר שאסור. עוד דבר חשוב, מותר לאדם לישון בשבת, יותר מהרגלו גם כן. ובלבד שהוא לא יגיד שהוא יושן עכשיו בשבת, לצורך מוצאי שבת, כי גם בדיבור, יש איזשהו משהו של חוסר כבוד. מה, שבת היא מכינה? לא. יש כבוד לשבת, לכן אתה לא אומר שאתה ישן לצורך... יש שאלה מעניינת. היא נכונה בכל שבת, ובמיוחד בשבת הזאת. יש מי שאומר שבערבית של מוצאי שבת, אסור להתפלל מתוך סידור. למה? למה ערבית של מוצאי שבת אסור מתוך סידור? הסיבה מאוד פשוטה. אסור לאדם ליהנות מהעולם הזה בלי ברכה, נכון? אז כשאתה אוכל תפוח, אתה נהנה, אתה מברך. אתה מריח פסמים, אתה נהנה, אתה מברך. נכון? אתה רואה את השם מזורחת, אתה נהנה, אתה מברך. אתה רואה את הירח, אז אתה מברך. למה אתה מברך על ירח רק פעם בחודש ולא כל יום? כי ירח, רק אחרי שהוא נעלם ממך, אתה יכול לברך עליו. כן? אז אנחנו מברכים, כי אסור לאדם ליהנות מעולם הזה בלי ברכה. איך מותר לך ליהנות מהחשמל? איך מותר לך ליהנות מהאש של הגז? מהאש של התנור? מהאש של האוטו שלך? אתה נהנה באוטו שלך? נהנה? אתה צריך לברך על האש הזאת. אסור ליהנות מעולם הזה בלי ברכה. אז מתי אתה מברך על האש הזאת? פעם בשבוע אתה מברך בורא מאור האש. למה פעם בשבוע? כי כל השבוע אתה יכול ליהנות ממנה בלי הפסקה. מתי נעצר את הנאה שלך? בשבת. נכון? לכן מוצאי שבת אתה מברך פעם בשבוע על האש. אז אם כן, מוצאי שבת, אם אתה משתמש באור בשביל לקרוא מהסידור, הרי נהנית מהעולם הזה בלי ברכה. בלי ברכה. כל מוצא שבת. מה? אתה נהנה מהחשמל, אם לא היה חשמל. אמרו, זה כתוב בהלכה, אומר רבי ברכי יוסף, השערי תשובה, המשנה ברורה. למה זה מותר? למה לא להעיר לאנשים? לפי שאין זה הנאה גמורה. למה? רוב האנשים מכירים תפילת ערבית בעל פה. קצת שגורה בפיו. והמחמיר יחמיר לעצמו, אבל לא יורה לאחרים להחמיר. בסדר? זה נאמר לגבי כל מוצא שבת. אם אתם תראו אנשים שכל השבוע התפלים סידור, מוצא שבת, התפלים בלי סידור, תבינו, יש להם סיבה. זה הסיבה. טוב, כל מוצא שבת זה בקטנה. למה? יש סידור, יש סידור, אתה מכיר. אבל במוצאי שבת שלפני יום טוב, מי מכיר את התפילה בעל פה? רוב האנשים לא מכיר את התפילה בעל פה. במיוחד צריך לומר ותודיענו. מי מכיר את תודיענו בעל פה? בעיה. פה הפטנט הזה לא מועיל. פה אתה נהנה מהאש, בלי שברכת על האש, כן? והייתה לך הרי הפסקה בליל השבת, אז יש מי שאומר שבליל שבועות, עד שאתה מברך ברכת מאורי האש, אסור להתפלל ערבית מתוך מחזור,
כמו שאתה לא בירכת, אתה יודע, בורא מאורי האש. שוב, כמו שאמרנו, זה דבר שאתה לא יכול לפתור את הבעיה, לכן הפתרון הוא ש... יוצאים מתוך הנחה שקצת אתה מכיר גם את התפילה של אתה בחרתנו בעל פה, וגם את הודיעל אתה מכיר קצת בעל פה, אבל באמת תזכרו שזה קצת בעיה, ולכל הפחות, אם אדם יכול ללמוד את התפילה של מוצאי שבת, דיינו של ליל שבועות, בעל פה, תבוא עליו ברכה, אבל זה הידור, איך כתוב, המחמיר יחמיר לעצמו, ולא יורה לאחרים להחמיר בזה. בסדר? אותו דבר, האישה בבית. הזכרנו מקודם שאסור לאדם להכין משבת לליל יום טוב. אחד הדברים שאנחנו צריכים תמיד לזכור אותם, מאוד חשוב, פשוט, אבל אנחנו בבית כנסת אומרים, הבדלה באמירת ותודיענו, נכון? זה ההבדלה שאנחנו אומרים אותה. אבל ההבדלה של האישה, מתי היא עושה אותה? הרי היא למעשה מדליקה נרות בזמן מאוד מדויק. היא מדליקה נרות אחרי צאת הכוכבים, שכבר יצאה שבת, שבשבת הרי אסור להדליק, ולפני שהבעל מגיע. זה הזמן הכי טוב להדליק. אז אם היא מתפעלת ערבית ואומרת ותודיענו, זה הכי טוב. אבל אם לא מתפעלת ערבית, היא חייבת לומר לפני כן, ברוך המבדיל בין קודש לקודש. כן, לא קודש לחול, קודש לקודש, בין קדושת שבת לקדושת יום טוב. זה סוג של הבדלה שמאפשר לה לקחת אש ממקום אחר ולהעביר את זה, להעביר את האש לנרות של, להדליק איתם נרות של יום טוב, כן? איך מברכים? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של יום טוב, בשונה מכל שבת מברכים פה לפני ההדלקה, ומברכים גם ברכת שהחיינו. על מה מברכים שהחיינו? אז זה כלל, תזכרו. ברכת שהחיינו זה לא רק על תפוח ולא רק על בגד, זה גם על היום טוב. לא על משהו פיזי. הראיה, ערב כיפור מברכים שהחיינו? מברכים. למה מברכים? אין יין, אין נרות, יש נרות, אבל אתה בכנסת, למה אתה מברך שהחיינו על היום? שהחיינו שיש יום הכיפורים, שהחיינו שיש חנוכה, שהחיינו שיש פורים, שהחיינו שיש סוכות, שהחיינו שיש שבועות. מכיוון שהיא מדליקה נרות, זה הזמן שבחד שהחיינו. האמת היא, שאם אישה לא ברכה שהחיינו, נגיד לכם שאלה אחרת. חייל נמצא בגבול בעזה, כן? אין לו הזדמנות לעשות קידוש. אין לו הזדמנות להדליק נרות. נרות אחרים, כן? אבל נרות של נרות ים טוב הוא לא יכול להדליק. הוא עומד שם על הצד, כן? גם אם הוא לא פוגע, צריך לברך שהחיינו. כשהוא פוגע בטוח. הוא מברך שהחיינו על היום. זה שנכנס חג השבועות, על זה אתה מברך שהחיינו. על עצם זה שיחס היום, כמו ביום כיפור. עדיף, ברור, שאתה נמצא ליד שולחן, ואתה עושה קידוש, ובסיום הקידוש אתה מברך שהחיינו. זה המצב האופטימלי שאדם עושה, שהגברים מברכים ברכת שהחיינו. אבל נשים מברכות ברכת שהחיינו, בהדלקת נרות. אם למשל האישה איחרה, יש לה ילדים, ברוך השם, זכתה לטפל בילדים. לא הספיק להדליק נרות עד שהבעל בא. ובעל הבא כבר בא, ו... הוא כבר עשה קידוש. הילדים צמאים, רוצים לאכול, רוצים לשתות, רוצים פה. ואם מדליקה נרות אחרי הקידוש, היא כבר שמעה שהחיינו, נכון? היא לא צריכה לברך שהחיינו פעם נוספת. זאת אומרת, היא לא יכולה לברך שהחיינו פעם נוספת. כי השהחיינו זה לא על הנרות, ולא על הקידוש, אלא על היום.
אז מסמיכים אותו לנרות, או מסמיכים אותו לקידוש, אבל לא עושים אותו פעמיים. כן? אם היא ברכה בנרות, והבעל אומר שהחיינו, תבוא עליי, שמעה פעמיים שחיינו, זה לא בעיה. לברך פעמיים שחיינו, זה לא מברכים. ברור? אנחנו בדרך כלל אומרים הבדלה במוצאי שבת מברכת התחונן. למה התחונן? אז כולם מכירים את הכלל הזה שאומר, אם אין דעת, הבדלה מניין. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים את כל ההבדלות שאנחנו מכירים. נדיל בקודש לחול, שניים חשובים, שניים יקרים, גם יום חול הוא יקר, גם יום שבת הוא יקר, גם יום טוב הוא יקר, גם שבת היא יקרה, אבל יש הבדלה בחיים. יש לאדם יד ימין ויד שמאל, תבדיל ביניהם. יש לך עיניים ואף, תבדיל ביניהם. שניים חשובים, יש לך יד ורגל, תבדיל. ההבדלה, בלי ההבדלה, העולם לא מתקיים. ההבדלה היא יסוד ברור בבניין עולם. אדם חי כי יש הבדל בין שרירים לבין עצמות. איפה אין הבדל? בנקניק, הכל מעורבב. סלט, הכל מעורבב. כל דבר חי, יש פה הבדלות. אתה מבדיל בקודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי ששת ימי המעשה. כל ההבדלה מגיעה מדעת. אם בא מישהו ואומר לך, אין הבדל בין ישראל לעמים, סימן שאין לו דעת. אין לו דעת. אין הבדל בין ישראל לחוץ לארץ, אין לו דעת. אין הבדל בין יופלה מיר אחרת, אין לו דעת. יכולת ההבדלה, זה לא אומר שזה יותר טוב מהשני, שזה פחות טוב מהשני, אלא אם כן מדבר בין ישראל לעמים, זה משהו אחר. אבל באופן כלי זה, שניהם חשובים. אבל יש מדרגות בחיים. מי שלא מבין את המדרגות, אין לו, הגמרא אומרת, אם אין דעת, לכן אומרים את ברכת אתה חוננתנו, בכל מוצאי שבת בברכת אתה חונן. אבל מה עושים בחג? שאין לך אתה חונן לאדם דעת, איפה תבקש? איפה תודה על ההבדלה? מתי אומרים את זה? בגמרא זה מחלוקת, כן? יש מחלוקת בגמרא בין רבי עקיבא לבין רבי אליעזר. רבי עקיבא אומר שצריך לומר אותה כברכה בפני עצמה. ורבי אליעזר אומר במודים. כן? זה מחלוקת בגמרא. בין מתי אומרים את ההבדלה הזאת? והגמרא מספרת שפעם אחת רב חייא בר אבין הלך אחרי רב זרע. ורב זרע היה רכוב על חמורו. שואל אותו רב חייא בר אבין, האם זה נכון שביום טוב שחל להיות אחר השבת, כמו אנחנו, כמו השבת הקרובה, כולם מודים שההלכה כמו רב לזר ואומרים הבדלה במודים? אמר לו רב זרע, כן, ככה הלכה. למה זה? מכיוון שאין לנו אתה חוננתנו, נכון? מספרת הגמרא שרב ושמואל תקנו מרגלית בבבל. מה המרגלית? שזאת ברכת ותודיענו. למה היא נקראת מרגלית? מה יש בה שהיא כל כך חשובה שאתה קורא לו מרגלית? מכיוון שיש בה מעלתם של עם ישראל. לכן היא נקראת מרגלית, כן? אתה בחרתנו מכל העמים. אהבת אותנו. רצית בנו. רוממתנו מכל הלשונות. כדי שלנו מצוותיך. וגם תודיענו, זה חלק ממעלתם של ישראל. לכן, מה אנחנו אומרים ותודיענו? אתה ריבונו של עולם, כן? לא עשה חן לכל גוי. ולנו אתה מודיע את המשפטים שלך, משפטים הידועים, נכון? ותודיענו משפטי צדקך, ותלמדנו לעשות בהם חוקי רצונך. ואתה ריבונו של עולם, בחרת בנו, חלק מאתה בחרתנו. כן? אז לכן ברכת ותודיענו היא בנויה על בסיס אתה בחרתנו. שימו לב, אם שאלו אתכם פעם, מה ההבדל בין אתה חוננתנו ותודיענו? תשובה, אתה חוננתנו היא בתוך אתה חונן, לכן היא בנויה באותו לשון ובאותו סגנון.
מתוך הדעת באה ההבדלה. ותודיענו יושמת על, אתה בחרתנו. לכן ותודיענו עוסקת במעלתם של ישראל, ומתוך כך בהבדלה. כי היא סמוכה לאתה בחרתנו. אתה בחרתנו עוסקת במעלתם של ישראל. כשאתה אומר את הנוסח ההבדלה, נוסח ההבדלה של בין שבת ליום טוב, כרוך במעלתם של עם ישראל. זה הנוסח המיוחד, ולכן זה נקראת מרגלית מיוחדת, ותודיענו, שהיא כרוכה במעלתם של ישראל. הרב עליו שלום, היה תמיד מזכיר את דברי התוספות, בשם רבנו תם, שאומר שמשום חיבת היום, העריכו לומר שבע הבדלות, בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי ששת ימי המעשה, בין קדושת שבת לקדושת יום טוב וחול המועד, וכמובן קדושתם של עם ישראל. והקדשת והבדלת והקדשת את עמך ישראל בקדושתך. זאת אומרת, מישהו בא ואומר לכם אין הבדל, תגיד לו, אם ככה אתה לא יכול לומר ותודיענו. מי שגיד לך אין הבדל בישראל העמים, אתה לא יכול להגיד אתה בחרתנו. אתה לא, הוא לא יכול להתפלל בכלל בתפילת חג, לא חגים ולא ראש השנה ולא עם כיפור. כי כולם בנויים על הנקודה הזאת של החלוקה בין ישראל לעמים ומעלתם של ישראל. אחרי שדיברנו על תודיענו, רוצים לדבר על הקידוש. הקידוש, יש בגמרא בין בית שמאי לבית הלל מחלוקת, מה אומרים קודם. אנחנו כבר רגילים בסדר שנקרא יקנהז, דהיינו, ראשי תיבות, יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן. יקנהז, יין, קוף, קידוש. זאת אומרת, בהתחלה אתה מברך בורא פרי הגפן, אחר כך ברכת הקידוש, מקדש ישראל והזמנים. נר, אמרנו שאתה לא יכול ליהנות מהאור בלי שבירכת. אין לך הבדלה בפני עצמה, אז אתה מברך על הנר, תוך כדי שאתה עושה קידוש. איך מברכים הנר תוך כדי קידוש? אתה לא צריך להדליק נרות הבדלה כמו שמדליקים בכל מוצאי שבת. הרי אתה אומר, אני מברך על הנר שאני נהיה ממנו. יש לך נרות שבת אשתך הדליקה? תברך עליהם ברכת בורא מאורי האש. כן? ואין צורך שתשים עוד איזה גפרור כדי שיהיה לאהבה. גם שיש נר אחד דולק, או כמה נרות דולקים, אתה יכול לברך עליהם, ברוך אתה השם, לכל המלך העולם, בורא מאורי האש. כל השנה, כן, כל השנה זה ככה. לכתחילה, כל לפני אנחנו משתדלים לברך על נר שהוא להבה. ואם יש לך נר אחד, אתה מוסיף לו גפרור, שיהיה להבה. פה זה בעיה. למה? כי אם אתה מוסיף גפרור, מה תעשה איתו אחר כך? תשים אותו לרצפה, תשים אותו למפה, תשים אותו לזה. אין צורך. זאת אומרת, זה יידור שאנחנו עושים אותו במוצאי שבת רגיל. אבל מוצאי שבת שהוא ליל יום טוב, לא עושים אותו. מסתפקים בנר שקיים. הנר שקיים, עליו אתה מברך, זאת אומרת, מורה מורש, כי הוא כבר דולק ואין צורך, אתה לא צריך לחבות אותו, להדליק אותו, אין שום צורך. כמו שהוא, כן, זה נר, הבדלה, זה ברכת ההבדלה שמופיעה במחזורים, כולכם מכירים אותה, זמן, זאת אומרת ששהחיינו, שהחיינו וקיימנו והגיענו, לזמן הזה אז כבר הזכרנו, שאם האישה, נניח הבעל לא נמצא בבית, והאישה עושה קידוש לילדים, אז היא צריכה לשים לב, לא לברך שהחיינו בהדלקת הנרות, אלא רק לברך שהחיינו בקידוש, כדי שהילדים שלה ישמעו את הברכת שהחיינו בקידוש, ואם היא ברכה שהחיינו בהדלקת נרות, והבעל לא נמצא, נמצא במילואים, אמרנו נמצא על הרמפה שם בעזה, כן? אז הילדים יברכו לבן ברכת שהחיינו, כי הברכת שהחיינו היא ברכת שהחיינו על היום, ברור? אז
הרב תמיד היה מזכיר, למרות שלפי דעתו אין צורך בנרות כלואים, כמו שמעתי לכם קודם, אבל יש דעות שחכמים שאומרים שכן צריך נרות כלואים, ככה את הדעות של הרב שלמה זלמן אוירבך, ואנחנו לא נוהגים ככה, אבל אם תראו מישהו שמהדר להשתמש בליל שבועות שחל במוצאי שבת בנר כלוע, שידע שיש מקור מניין זה בא. יש דבר, יש נדבר קצת על המהות של חג השבועות. יש סיפור בזוהר. מופיע על ינוקה. מה זה ינוקה? ילד קטן. לפני שספר לכם את הסיפור של הזוהר, ספר לכם סיפור על סיפור. מור אבא, עליו השלום, היה רגיל לספר מעשה שהיה איתו. אומר שפעם חכם יוצאתקה, עליו השלום, היה ראש שבט פורת יוסף, קרא לו, אמר לו, תבוא. מה? הוא אומר, יש איזה ילד אחד, נולד, למשפחה חסידי בלז. שהילד הזה נולד, קטן, תינוק, ינוקה, בקי בכל התורה כולה. בקי בחומש, בקי בנביא, בקי בנביאים, בכתובים, במשניות, בגמרות, בזוהר, במפרשים וזה. בקי בכל, ילד קטן, בקי בכל, ינוקה. אף אחד לא לימד אותו, הוא יודע. וסיפר הרב צדקה, סיפר לאבא הרב צדקה, הוא אומר, שאלו אותו לבן איש חי, היה קורא אותו, מצטט אותו בעל פה. ספרים אחרים הוא לא ידע. אז אמרו לו, למה זה אתה יודע, למה זה אתה לא יודע? הוא אומר, זה מלמדים בשמיים, זה לא מלמדים בשמיים. כך הרב היה מספר בשם הרב צדקה. סיפור יפה. שבוע שעבר, אני בצפת, בא אז עם מישהו לשיעור, אומר, אתה מכיר את הסיפור? זה של... אתה יודע שאני מכיר. הוא אומר, הבן אדם הזה, הרי אחרי הסיפור הזה, האדמור מגור אמר, המלאך שכח לעשות לו זה... פליק, כן? הגמרא מספרת הרי, שתינוק במאי אמו, הגמרא מסכת נידה מספרת, הוא רואה מסוף העולם ועד סופו. ובא מלאך, הוא מלמד את כל התורה כולה. וכשהוא יוצא, בא מלאך ומשכח מאות התורה. אז אמר המלאך הממונה על שכחה, שכח. ולקחו אותו לאדמור מבז, והוא עשה לו פליק בשם המלאך ושכח מהכל. הוא אומר, אותו תינוק, הוא אומר, הוא עובד אותי בעבודה. הוא אומר, עובד אותי בעבודה. הוא סיפר את הסיפור, זה, אותו סיפור זה לא מספרים, כדי שלא יטילו עליו עין הרע, אבל הוא אומר, אבל זה אני. התחתן עם איזה אישה חסידת סנס, ויצא עכשיו לפנסיה. והוא אומר, יושב ולומד עכשיו את הבן איש חי, ולומד את הזוהר, את כל מה שישכיחו ממנו. מה זה לומד? הוא לומד הכוונה, הוא מחזיר לעצמו. כל תורה שאתם לומדים, כולכם היה לכם אותו דבר. כולכם למדתם את כל התורה כולה. מתן תורה, כתוב שהיה בבת אחת, נתתי תורתי בקרבם, בעליבם הכתבנה. שורש מתן תורה, עיקר מתן תורה היה, שהקדוש ברוך הוא כמו המלאך הזה שמלמד את התינוק בבית, את כל התורה לימד את כל עם ישראל. כמה זמן זה לוקח? חלקיק שנייה. השם נתן לנו את התורה, זה מתן תורה. אבל מה, זה נשכח, כי זה בפנים, זה לא במודעות שלנו. בא הקדוש ברוך הוא וחזר ואמר את עשרת הדיברות, דיברה אחר דיברה. אז על זה נאמר, אחת דיבר אלוקים, שתיים זו שמענו. אחד שמיעה פנימית, אחד שמיעה באוזן. אחד שמיעה בלב, אחד שמיעה באוזן. זה השניים. זה סיפור בזוהר. על רבי יהודה ורבי יצחק. רבי יהודה זה רבי יהודה בר אילאי, ורבי יצחק זה יש שקבור ליד רבי שמעון.
שלחו בדרך, הגיעו לכפר סכנין. מכירים? סכנין. אז לא סכנין של היום. סכנין, זה אותו סכנין, אבל גר שם הרבי בדון הסבא. והרבי בדון הסבא הגיע זמנו לפטר, אולי נפטר. נשאר לו בן קטן. מגיעים רבי יצחק ורבי יהודה לבן הקטן הזה, והאימא שלו אומרת לו, הגיעו פה חכמים גדולים, לך צלק לכבד אותם. הוא יוצא לכבד אותם, הוא הולך אחורה. אומרת לו, אמא שלו, למה אתה הולך אחורה? הוא אומר, הם לא קראו קריאת שמע בזמן. הם שמעו, אמרו לו, אתה צודק? היינו עסוקים בהכנסת קלה, לא קראנו קריאת שמע בזמן. הם לא קראו קריאת שמע בזמן, אז הוא אומר, שאלו, איך אתה יודע? הוא אומר, לפי הריח של המלבושים שלכם. תינוק, פספוס כזה. כולה בן שנה, שנתיים. כבר מריח בריח המלבושים. הם מספרת שישבו ודיברו איתו דברי תורה, חזרו לרבי שמעון, סיפרו לרבי שמעון את הסיפור, רבי שמעון שמח. ואז רב לזר, הבן של רבי שמעון, אומר, אני חייב לראות את הילד הזה. יום אחד הולך לבקר את חמיו, רבי יוסי ברבי שמעון בן לקוניה, הולכים איתו רבי אבא ורבי יוסי, אומר להם, יש, אתם זוכרים את העינוק הזה בסכנין? בוא נלך לבקר אותו. הולכים לבקר אותו בסכנין, ורואים שהוא מלא וקדוש. ואז הוא אומר להם איזה חידוש שקשור לספירת העומר, ואני אגיד לכם אותו עכשיו. זה חידוש של תינוקים, כן? אבל זה כתוב בזוהר, כנראה שזה חידוש רציני. כי הגמרא מספרת שאחר כך רב לזר כל כך שמח מהחידוש הזה, שהוא נשק אותו, את הילד הזה, ובירך אותו, ו... אם זה כתוב בזוהר, זה עושה. הוא שואל אותם שאלה, כתוב על חלה, והיה באוכלכם מלחם הארץ, תרימו תרומה להשם. אז הוא אומר, למה כתוב תרימו תרומה? תתנו תרומה. מה זה תרימו תרומה? מה, אדם שהוא עושה תרומה, הוא מרים אותה? הוא אומר, זה תרומה, מה שבצד ימין, זה תרומה, לא מרים אותה. מה הפסוק אומר, תרימו תרומה להשם? אז הוא אומר, לגבי חלה, אנחנו אומרת, מחלה נוהגים להרים. אבל, הוא אומר, זה רמז למה שאנחנו עושים בעומר. הרי בעומר כתוב שהם מניפים את העומר. אז לנפנף אפשר ככה, כמו שהם מנפנפים. כן? שאדם, לפני שהמציאו את המעבררים, היו לוקחים מניפות. אז מניפות זה לא מניף למעלה, זה מנפנף. כן? לא חייב להיות שאתה בעומר התנופה, אתה יכול להוליך ולהוביל. מי אמר שאתה צריך להרים אותו? אז לומדים את זה אל המילואים. הגמרא לומדת את זה, מסכת מנחות שכתוב, ולקחת את החזם אל המילואים אשר לאהרון, והנפת אותו תנופה לפני השם. ואחר כך כתוב פסוק אחרי זה, וקידשת את חזה התנופה ואת שוק התרומה, אשר אונף ואשר אורה. מכאן למדו, שכשמדובר, שהתורה מזכירה תנופה, פירושה, גם נפנוף, וגם להרים ולהוריד. כן? כמו שאנחנו עושים בלולבים. איך אנחנו עושים בלולבים? מוליך ומביא, מעלה ומוריד. נכון? מאיפה למדנו את זה? מאל המילואים. ומעומר התנופה. התורה קוראה לו עומר התנופה. אז הוא אומר, לכן התורה קוראה לזה עומר התנופה, לומדים את זה מחלה. הגמרא לומדת את זה מאל המילואים, הוא לומד את זה, הינוקה הזה לומד את זה מחלה. אז הוא אומר להם, אתם צריכים להבין למה כתוב תנופה. הרי בסוף זה הרמה, אז למה כתוב תנופה? תנופה זה מבלבל. הוא אומר, תנופה, פירושות נומפה. דהיינו, אנחנו בעומר עושים שתי מצוות. מצווה אחת זה הקרבת העומר. מצווה השנייה לדבר על זה. ספירת העומר. כי התורה רוצה שאתה תזכיר את זה לעצמך כל יום, שהאוכל שאתה אוכל, אתה מרים אותו. הוא של השם. הדיבור... על השם ייחוד לפני, וענה בכוח אחרי, זה העניין. איך אתה מרומם משהו? איך אתה מרומם משהו?
בדיבור. גדלו להשם איתי ונרוממה שמו יחדיו. איך אתה מבין שהמים האלה הם מים של מעלה? אתה לוקח את הכוס מים, מרים אותה, מברך עליה, אומר ריבונו שלם, תודה רבה לך על המים, תודה רבה לך על התה, על הקפה, אתה מרים את הסויק. דבר שני, אומר, הוא מסביר להם מה זה שעורה ומה זה חיטה. הסבר יפה של הינוקה הזה, כדאי ללמוד. הוא אומר, שעורה זה דבר שהוא נתון לשיעורים. הרי יש לנו שני קורבנות. נזכור, יש קורבן אחד שמקריבים אותו בפסח, הוא שעורים. שעורים שמנקים, כן, מבררים אותם, אבל הם עדיין בודדים כל אחד לעצמו. זה מנחת שעורים, כן? לא אופים אותה, לא אופים ממנה לחם, לחם שעורים, אלא שעורים כמו שהם כלואים, אבל שעורים. בסוף ימי ספירת העומר, מגיע שבועות. אתה מקריב חיטים, אבל לא חיטים בודדות, אלא בצורת שתי הלחם. זאת אומרת, לקחת את השעורים האלה, בודדות, הפכת אותם ליחידה אחת. אתם אומרים לחם, למה קוראים ללחם לחם? מלשון הלחמה. זאת אומרת, חיבור. כן? הלחמה זו לא המצאה של של המלחימים שעושים עם את ה... איך קוראים לזה? איך? ריתוך, ריתוך. לא, זה לא, לא שם המציאו את המילה להלחים, המציאו אותה כשאפו את הלחם הראשון. כי זה מלחים את כל החתיכות של החיטים ליחידה אחת, כן? אומר הינוקו הזה, עומר עוסק בפרטים. שעורה זה שיעורים. מה זה עומר? זה משקל. אנחנו בהתחלה עוסקים בפרטים. מטפחים כל פרט בפני עצמו. כן? אחרי שאתה מטפח את הפרטים, אתה לוקח את כל הפרטים ו... עושה מהם מרקם אחד. זה החיטה. זה מה שאנחנו עושים בחג השבועות. חג השבועות, אתה לוקח את כל הפרטים של עם ישראל, הופך אותם כאיש אחד בלב אחד. כן? אגב, מתי זה היה היום הזה? ראש חודש, כמו עכשיו. זה היום שבו עם ישראל לוקח את כל הפרטים והופך אותם לדבר אחד. אז הוא אומר, לכן... שעורים זה אוכל של בהמה, כי בעלי חיים, אין אצל בעלי חיים ואהבת לך כמוך, לא קיים. בעלי חיים הם אגואיסטים. הוא רעב טורף, לא אכפת לו. אין לו נקיפות מצפון, מה טרפת, למה טרפת. כל המציאות של להיות יחד, זה לא קיים אצלם. קיים אצלם כעדר, שתשמור אחד על השני, אבל אין ואהבת לך כמוך. כן? חוץ ממה שנניח באימא, שמטפלת בילד שלה, שבלעדי זה לא יהיה קיום. אבל ג'ונגל זה ג'ונגל. אחד טורף את השני. לכן שעורה זה מאכל בהמה. לעומת זאת חיטה, זה דבר שהוא מחבר. אז הוא אומר להם, חיטה, זה, עכשיו פה הוא אומר להם, יש איזה פירוש פלא. אז מקשה לו רבי אליעזר ואומר, חיטה, זה אותיות של חטא. הגמרא אומרת שאילן שאכל ממנו אדם הראשון, יש דעה שאומרת גפן, תאנה וחיטה. ועוד כתוב בגמרא, מסכת תענית, סליחה, מסכת יומא, איך היה מורכב האורים ותומים? אורים ותומים היה על לב הארון, 12 אבני החושן, על כל אבן היה כתוב שם של שבט, נכון? וכשהכהן היה שואל שאלה את האורים ותומים, האותיות של התשובה היו מאירות. והוא רק צריך לחבר את האותיות ולהבין מה אומרים לו, זה התומים, כן? מקשה הגמרא ואומרת, איזה אותיות אין שם
בשמות השבטים, אין חטא ואין תת, ואין צדיק. בקשה הגמרא ואומרת, אם תשובה צריכה עוד חטא, או תת, או צדיק, אומרת הגמרא, כתוב שמה חוץ מזה, אברהם, יצחק ויעקב. אומרת הגמרא, טוב, חטא מצאת, צדיק גם כן, מה עם תת? אומרת הגמרא, כתוב שמה גם שבטי ישורון. יש הסבר יפה של הבעל הטורים, לא אסביר אותו עכשיו, איך האותיות האלה מחולקות, אבל לא משנה. נחזור לענייננו עכשיו. אותיות חטא ותת נמצאות איפה? לא בפרטים, לא בשבטים. רק במה שכולל את כולם יחד. אומר, כשאתה כולל את כולם יחד, אז החטא והתת האלה הופכות להיות ביטוי של אהבה גדולה. כמו הסיפור המפורסם של חוני המעגל, ששם כתוב שחוני, מורד גשם, נכון? שולח לו שמעון בן שטח ואומר לו, חוני, מה עשית? מה אתה עושה? אתה אומר גשם, ירד, תגיד תודה. לא, תן לי טיפה יותר, עוד טיפה יותר, לא יותר, לא, תגיד קצת פחות. אומר לו, אלמלא חוני אתה, גוזרני עליך נידוי. אבל מה אעשה שאתה מתחתה לפני המקום ועושה לך רצונך כבן שמתחתה לפני אביו ועושה לרצונו ואומר לו, אבא, הוליכני למרחץ, רחצה לי בחמין, נותן לו, שטופני בצונן, נותן לו, תן לי אגוזים, שקדים ופרסקים ורימונים, נותן לו, היום זה משהו אחר. עליך הכתוב אומר, ישמח אביך וימך ותגלו אותך. אז הוא אומר, החץ והתת הזאת יכולות להיות סימן של חץ ויכול להיות סימן של בן שמתחתה לפני אביו ונותן לו רצונו. אומר, מנחת חיטים שאנחנו מקריבים אותה בחג השבועות, זה כבן שמתחתה לפני אביו. מתי? כשכל השבטים מתחברים יחד, מתחברים לאבות או מתחברים שבטי ישורון, אז מגיעות חטא ותת, לא של חטא, אלא חטא ותת של בן המתחתה לפני אביו, שזה המעלה של חג השבועות. עד כאן דברי ינוקה, בקצירת העומר. אני אברך אתכם כולכם, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לכל מעלותיו של חג השבועות, גם לחיבור של כאיש אחד בלב אחד, גם שתהיו כולכם כבן המתחתה לפני אביו ועושה לו רצונו, שהקדוש ברוך הוא שעשה לו ניסים לנו בחודש האחרון, הוא עושה ניסים כל יום, רק בחודש האחרון ראינו אותם, יהי רצון שימשיך ויעשה ניסים לנו ולכל ישראל אחינו, גם בצפון, גם בדרום, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל, יתגדל, שמי רבה. אמן.